אתה שואל? אני שואל איך זה שלפי הבנתי שכשמישהו נמצא באחדות, אז הוא חוזר על נפרדות, ואז הוא חוזר, כמה שהבנו שהוא חוזר, והוא עדיין בוחר בחירות, ואיך זה שהוא עדיין בוחר אותן בחירות רגילות, הוא בוחר לאכול כל הזמן. אתה בסוף רוצה לדעת מי קיבל את ההחלטה. אם הכל אחד אצל הבן אדם, אז למה הוא מחליט תמיד לאכול? כן. עכשיו, מה שדיברנו קודם, אמרנו שיש לך בזה שאלה אחרת, אבל בוא נזרום טיפה עם השאלה הזאת. אני רוצה לחדד משהו. וענו לך את זה, אבל נחדד את העניין. תסתכל. יש, למה הוא אוכל, תחביא את זה מתחת לכרית. יש למה הוא אוכל, ויש למה אני רואה שהוא אוכל. אתה מבין מה ההבדל בין הניסוחים האלה של השאלה? אני מבין, אבל... סתם, בוא נתמקד. אחר כך אני גם ניתן לך תשובה. למה שאתה באמת רוצה לשאול. אני הייתי לוקח את הפרק, למה אני חושב שאני רואה אותו. בסדר. יותר, עוד יותר. לא, בסדר, לא, אני רוצה להסביר משהו. כשאתה אומר למה הוא אוכל, אתה בעצם אומר, איך אתה יודע שהוא אוכל? כי אני רואה אותו. עכשיו, רגע. איך אתה יודע שהוא אוכל? דהיינו, מי אמר לך שהוא באמת אוכל? כי אני רואה אותו אוכל. זאת אומרת, אני... רואה משהו, ואם אני רואה את זה, אני חושב שזה באמת ככה. אבל האם זה שאני רואה משהו, זה אומר שזה באמת ככה? אז האם זה מחייב שזה ככה? אולי זה לא ככה. זה שאני רואה שולחן, האם זה מחייב שיש פה שולחן? יש למה יש פה שולחן, ויש למה אני רואה שיש פה שולחן. הטיעון, מה שאני בעצם, אתה מבין מה אני אומר? לכן קודם כל צריך להגיד את זה. אני נכנס לעולם של סובייקטיבי ואובייקטיבי, שמבחינתי זה נושא אחר, אולי זה אותו נושא. זאת התשובה אבל. אבל זה לא, אין הפרדה, אתה עושה הפרדה, אתה מבין, אתה יוצר הפרדה, ועכשיו אתה כאילו מקשה קושייה. לא, אני אומר שזה אחד, אין סובייקטיבי ואובייקטיבי. זה חוויה אחת, זה אחד. אני רואה משמע זה קיים. זהו. אתה עכשיו יוצא לי בעיה, אתה אומר, איך אתה דוחף את זה בעדינות, שזה באמת קרה. אתה יודע לאיפה הגענו אותו בשיחה? אתה יודע לאיפה הגענו אותו בשיחה? בדיוק לאיפה שנעצרנו בפעם הקודמת. זוכר שהיה לנו איזה דיבור, ובדיוק בנקודה הזאת נעצרנו. אז בוא נזרום מכאן, בוא נזרום איתך. הוא בעצם טוען, בוא נבדוק מה הוא טוען. בן אדם שחושב שכל מה שהוא חווה זה אובייקטיבי. נכון. האם גם הוא... חוויה שלא אובייקטיבית. אז הוא אומר, אם מה שאני חווה זה אובייקטיבי, וזה מחויב המציאות שזה ככה, אז מה אתה אומר לי שזה לא מחויב, שדבר מפוחו זה אחד? בוא נגיד, ניקח את זה לעניין עצמו. אני טוען שאין הבדל בין יש לאין, לגבי השולחן. עכשיו, אתה טוען, ואני טוען באותו רובריקה, בוא נבדוק איך זה מתחבר לנו. רגע, אבל אחרי זה אני רוצה גם את התשובה לשאלה ששאלתי, כי אני כבר יכול לשכוח בדרך. לא, כי זה יותר מעניין אותי, כי אם אתה עכשיו הולך להיכנס עכשיו 20 דקות למקום הזה, לא אכפת לי, בתנאי, שאתה אחרי זה חוזר לשאלה הזאת. שאתה אומר, לא, מה אתה עושה? אגב, אני רוצה להגיד משהו. אני עושה ככה לבתנאי. אז אם לא, אז אני לא מסכים למה לשאלה הזאת. אתה לא מסכים, מה לעשות? אני רוצה להגיד לעשות מה שאתה רוצה, נכון. אל תדאג, אל תדאג. משהו קטן. אז אל תדאג, רק תודי שטיפה את הכיסא, תודי שטיפה את הכיסא. הכיסא ברש עושה חיכוך. כן, זהו. אבל קודם כל אני כן דואג. תקשיב, שנייה, תקשיב. אני אגלה לך סוד. שאלה שהיא קיימת, אם לא קיבלת תשובה, היא תישאר. נכון. אז אל תדאג, אם היא תישאר, תשאל. בסדר, אנחנו פה. כן. לגבי אובייקטיבי וסובייקטיבי, אתה... אני רוצה להתעסק איתו במשהו, אני רוצה להראות לכם איך הופכים משהו מסוים. לא, לגבי זה לפני המצב. כן. שהוא אומר, כשאתה אומר אובייקטיבי, כשאתה חווה את זה אובייקטיבי, אתה חייב לחוות גם כן משהו שהוא סובייקטיבי בו. לא, בוא נניח שהוא יש לו רק אובייקטיבי. כן, יש רק אובייקטיבי, אין שאלה. אז נניח שהוא לא מבין אפילו מה אני אומר. הוא אומר לי, תקשיב, לא מבין מה זה אובייקטיבי, סובייקטיבי, לא יודע. לא, מה, בגלל זאת שאלה, מה? לא, אז איך אני נותן לו תשובה לשאלה שלו? אבל הוא לא שואל, אם הוא... הוא שאל, הוא שאל שאלה, ועניתי לו באמצעות ההפרדה שעשיתי את זה בין אובייקטיבי לסובייקטיבי. הוא אומר, אני לא יודע מה זה אובייקטיבי סובייקטיבי, אין לי מושג. בוא נניח, רגע, שנייה, בוא נניח. בא בן אדם שואל שאלה, למה קורה ככה וככה? אני טוען שאין לזה תשובה בנפרדות, כאילו בשכל שלך אין לזה תשובה מוחלטת, אבל אתה רוצה תשובה מוחלטת? התשובה המוחלטת היא שמבחינה אובייקטיבית, כי זה גם מוגדר, מבחינה אובייקטיבית אין הבדל בין יש לאין, ואז ממילא אין שום שאלה,
וכל מה שאתה חווה הוא סובייקטיבי. זאת התשובה שלי. עכשיו, אתה טוען, אומר, לא, בוא נניח שלא נעשה את ההפרדה בין אובייקטיבי לסובייקטיבי, איך אז נוכל לתת תשובה לשאלה הזאת? הבנתם, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שהתפיסה הסובייקטיבית שלך, אם תאמר שהיא מחויבת, אם אתה אומר, אני רואה שולחן, אז מחויב שיש שולחן, לעולם לא תמצא תשובה לשאלה למה יש שולחן. זה מה שאנחנו אומרים, ואנחנו אומרים, אבל תבין שזה שאתה רואה שולחן, זה רק אפשרי שיש שולחן. ומצד האמת אין הבדל בין יש לאין. וכשאין הבדל בין יש לאין, אז אין שאלה למה יש, או אין שאלה למה אין. זה מה שאני אומר, נכון? זה ברור? כן. זה ברור? יפה. עכשיו, זאת אומרת, מהצד שאין הבדל בין יש לאין שאלה, מהצד שיש הבדל בין יש לאין, אין תשובה מוחלטת סופית, כי כל תשובה תהיה עוד שאלה. עכשיו אתה אומר, בוא נניח, אני כדי לענות לך את התשובה, השתמשתי במושגים אובייקטיבי וסובייקטיבי. עכשיו אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אם אני רואה פה שולחן, אז יש שולחן, ואני רוצה לדעת מה התשובה לשולחן, מה אתה אומר לי שמה שאני רואה זה סובייקטיבי, זה לא אובייקטיבי, לא יודע מה זה, לא מבין. בוא נניח שהוא לא מבין. עכשיו אני רוצה להוכיח לו, תרכז, אני רוצה להוכיח לו, שאם הוא באמת היה חווה שכל מה שהוא חושב זה אובייקטיבי, עד כדי כך שהוא לא מבין מה זה אובייקטיבי וסובייקטיבי, שמבחינתו הוא דגיד תמיד על אובייקטיבי, אם הוא באמת היה חווה את מה שהוא טוען שהוא חווה, אז לא הייתה לו את השאלה. גם זה עצמו היה תשובה. זאת אומרת, הוא שאל שאלה, למה יש שולחן? ואז אני אומר לך, אתה יודע למה יש שולחן? אל תשאל למה יש, תשאל למה אני רואה. למה אני רואה? זה הופך את השולחן, זה שיש שולחן, לסובייקטיבי. אז מבחינה אובייקטיבית, אין הבדל בין השלם, ואין הבדל בין השלם, אז אין שאלה. ומהצד שיש שולחן, אז אין תשובה. אתה אומר, לא, עזוב אותי, אל תגיד לי שמה שאני רואה זה סובייקטיבי. אני רוצה שכל מה שאני רואה זה אובייקטיבי. לא, רק מבחינתך, מה שאתה רואה זה מחויב. טוב, אני רואה שולחן, זה מחויב. עכשיו, אני רוצה להראות לו שאם נאמר שכל מה שהוא רואה זה מחויב במציאות, גם אז אין שאלה למה יש פה שולחן. נכון? מי יודע לעשות את זה? אתה הבנת מה אנחנו מנסים לעשות? הבנתי שאתה רוצה להזה, שזה על המחויב עצמו, אתה הולך להראות לו את זה גם. הוא טוען, אני אומר לו, אתה יודע, זה לא למה יש שולחן, זה למה אני רואה שיש שולחן. כאילו אני אגיד לו, תקשיב, זה סובייקטיבי. הוא אומר, לא, לא, זה אובייקטיבי, זה אובייקטיבי. אם אני רואה, אז יש. אני רוצה בקו הזה להוביל אותו להבנה שאין שאלה למה יש. אבל אם זה היה כל כך מחויב מבחינתו, לא הייתה לו שאלה. למה? מחויב לו שיש שולחן, ולכן הוא שואל למה יש שולחן? לא, אבל אם הוא היה כל כולו במחויב הזה, אז מי, אם אתה מחויב שיש שולחן, אין שולחן. מה? כאילו אין שאלה, כאילו מה? לא היית שואל את זה אפילו, לא הייתה שאלה. למה, למה, למה? הוא רואה שולחן, מבחינתו אם הוא רואה שולחן, יש שולחן סוף פסוק. כמו שאני אמרתי לך אתמול, לא יודע, לא חכם, אתה אומר אולי יש. הוא אומר לא, אני רואה יש. לזה גם כן, כי אם זה אובייקטיבי, אז זה אובייקטיבי שיש את השאלה שלו, ושהבן אדם אוכל, למרות שהוא היה... כי כל דבר יישאר אובייקטיבי אז. אם זה אובייקטיבי... הוא רואה שולחן. כן. רואה שולחן. הוא טוען שמבחינתו, מה שהוא רואה זה האמת המוחלטת. זהו, אז כל זה לא זה האמת. רגע, רגע, שנייה, ואז יש לו שאלה. למה יש שולחן? איך יכול להיות שאלה אם אתה בטוח ב-100% שזה הכל האמת המוחלטת? הנה יש. תשובה, אני אצג אותו תשובה. מה שהוא רואה זה מחויב, וכל השאר זה לא מחויב. את השולחן הוא רואה וזה מחויב, כל השאר זה לא מחויב, ולכן יש לו שאלה. הוא אומר, תקשיב, מה שאני רואה זה מחויב, כל השאר לא יודע. רגע, אבל אם אתה... אני רואה שולחן, מחויב שיש שולחן, ועכשיו יש לי שאלה למה יש. כן, אבל אם יש לך, אם יש אפשרות שאחרים לא מחויבים, זה לא שגם זה יש אפשרות. עוד פעם, עוד פעם. אם אחרים לא מחויבים. מה לא מחויבים? יש פוטנציאל. תקשיב, הוא אומר לך שמבחינתו, מה שהוא רואה זה מחויב המציאות. אני רואה פה שולחן, אז מחויב המציאות שיש פה שולחן. מבחינתי, מבחינה אובייקטיבית יש. כל השאר, אין לי מושג, יודע, לא. ולכן אני שואל, למה יש פה שולחן? מה הבעיה בגישה הזאת? עכשיו, מה אתם מפספסים בסיפור? שאם הוא באמת היה חווה שמה שהוא רואה זה מחויב, גם אז לא הייתה לו שאלה. לא, זה ברור, אבל למה? אבל למה? אבל למה לא הייתה לו שאלה? כי הוא היה מבין שאין ההפך, שהכל אחד. אם זה היה... למה? כי אם זה מחויב מבחינתו 100%, אז אין שום דבר אחר, אז אין שאלה. לא יכול להיות משהו אחר.
מספיק. לא, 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 לא. מחויב לו שמה שהוא רואה זה נכון. אתם תקלטו משהו, תקלטו משהו. כשאני בעצם מסביר משהו, אז אמורים להפריך את מה שאני אומר. מה אני אומר? אני אומר, מחויב לו שמה שהוא רואה זה מוחלט. זאת אומרת שאנחנו צריכים, ואני אומר, אם באמת מה שהוא רואה הוא היה בטוח שזה מחויב באופן מוחלט, לא הייתה לו שאלה. אני טוען, בוא נתקדם גם בתשובה. בוא נתקדם בתשובה. תקשיב. לא התקדם בנושא? לא, בתשובה עכשיו. מה? אני אתקדם בתשובה. אני טוען כזה דבר, אם אתה באמת, כשהיית רואה משהו, היית חווה אותו כאובייקטיבי, לא היית יכול להבין מה זה שולחן, ואז ממילא לא היית יכול לשאול למה יש פה שולחן. תקשיב, תתרכז איתי. כשאתה רואה שולחן, אתה מבין מה זה שולחן. אם לא היית מבין מה זה שולחן, אתה לא היית שואל למה יש פה שולחן. לדוגמה, אתה רואה שולחן, אתה מבין שזה לא כיסא. עכשיו, אתה מבין שזה לא כיסא, ואתה שואל למה יש פה שולחן ולא כיסא, נכון? עד כאן נכון. עכשיו, מה אני אמרתי? אמרתי לך, אתה יודע, מה שאתה רואה זה סובייקטיבי. מבחינה אובייקטיבית אין הבדל בין שולחן לכיסא, ולכן אין שאלה למה יש פה שולחן, כי אין הבדל בין שולחן לכיסא. עכשיו, אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אבל אם אני רואה שולחן, יש פה שולחן. אבל אני טוען שאם באמת היית חווה שמה שאתה רואה זה אובייקטיבי, לא היית מבין מה זה שולחן. מה זאת אומרת? למה? ואז לא הייתה לך שאלה למה יש לך שולחן. אני גם רוצה רק מסתובב. לא, לא, אני נתתי לך כיוון, תקשיב משהו. אז אני לא... אני מסביר לך משהו. כשאתה אומר יש שולחן, אתה אומר יש... אתה לא מסביר כלום. לא, לא, רגע, אני רוצה... אתה לחוץ? גם אם כן, מה רע בזה? לא, אני רק אין לי סבלנות, לא. עכשיו, טוב, טוב, מעכשיו אני לא אשאל יותר אם אתה לחוץ. אין לך סבלנות? אין לך סבלנות, בסדר. אז תמתין, עוד שנייה. כשאתה אומר באופן מוחלט... בסדר, בסדר, שכי אנחנו מתבוננים. כשאתה אומר באופן מוחלט, יש פה שולחן, אתה אומר שיש הבדל בין שולחן ללא שולחן, ויש על הצד של זה שאין הבדל בין שולחן לשולחן. זה בא במקביל. יש פה איזה סוג של ספק מסוים. בלי ספק מסוים, אתה לא יכול להגיד שיש פה שולחן בכלל. נכון. יש, שאומרים, יש משהו, זה אומר, יש הבדל בין זה לזה. בוא ניכנס לתוך מה שהוא אמר, תסתכל, תקשיב, מה זה שולחן? אתה מה אמרת? אמרת, אם אני רואה שולחן, אז יש פה שולחן, נכון? בסדר, בסדר, מה זה שולחן? תקשיב. אני אבל יודע, את הקטע של אובייקטיבי. הוא לא אמר שזה אובייקטיבי שהוא רואה שולחן. מבחינתו הוא אמר, אם אני רואה שולחן, אז זה אומר שמבחינה אובייקטיבית יש. זה מה שהוא טען. זה מה שהוא טען. שאין אובייקטיבי ואין סובייקטיבי. הוא אומר, מה שאתה רואה ככה זה, מה שרואים עוד כיסי, זה לא מכיר. זה לא מכיר. זה סבבה, יש שולחן. לא מכיר. אנשים עושים הפרדה, מה לעשות? כן. אני רוצה להוכיח לו, אני בעצם רוצה להוכיח. מה אחוז היית חושב שיש פה שולחן? אז לא הייתה לך שאלה. למה? אבל עדיין יש לו. אנחנו מסבירים למה. אני רוצה להוכיח לו, אני רוצה להוכיח לו שגם אצלו יש כרגע אובייקטיבי וסובייקטיבי, ושבלי שהייתה את...